פרשיות, הן קצרות אמנם, אבל שתיהן טעונות ביאור ויש הרבה מה לדבר עליהן. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם, וגילך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב מימיך. אז זה, הפרשה הזאת יוצאת תמיד לפני ראש השנה, כל שנה ככה. תקנו שהיא תהיה לפני ראש השנה, לרמוז להם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הגדול לפי גודלו, הקטן לפי קוטנו, אין מי שימלט מהדין. כל בני עולם, תזיין עמוד בית מסכת ראש השנה, אמר רבי יוחנן, אמר רבי קרוספדאי, שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, צדיקים גמורים, רשעים גמורים ובינוניים, אתם ניצבים היום כולכם, אין מי שימלט, לא רק עם ישראל, יום הכיפורים זה רק לעם ישראל. דף כ"ו עמוד בית מסכת תענית, דף למד מסכת תענית, דף קכ"א בבא בתרא, אמר רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו ט"ו באב ויום הכיפורים. יום הכיפורים יום שמחה וכפרה לכלל ישראל, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשם וגבינו יעדים וכתולה כצמר יהיו. אז יום הכיפורים לא היו ימים טובים לעם ישראל כמו יום הכיפורים. אבל ראש השנה זה לא רק לעם ישראל, ראש השנה כל בני העולם עוברים לפניו כבני מרון, אפילו הגויים. הם עוברים אחד אחרי השני, מעביר אותם תחת שבטו. אנחנו השתבח שמו נצח שהביא לנו עצות טובות, קורא לזה הזוהר למצוות עצות, עצה טובה להינצל מהשטן, שתוקעים בכל שופר ומכוונים שמה שיתבלבלו טענותיו שמה בשמיים, שאם יבוא איתנו בדין רחת עלינו ואבוי מה שישאר מאיתנו מאומה. גמרא אומרת בדף י"ז במסכת הערכין, אם הקדוש ברוך הוא היה בא בדין עם אברהם יצחק ויעקב לא היו עומדים בדין. גדולי ישראל, זוהר חדש בדף כ"ד כותב שאם הוא היה בא בדין עם אדם הראשון יציר כפיו לא היה עומד בדין. אדם הראשון לא היה עומד בדין, אברהם יצחק ויעקב גדולי האומה לא היו עומדים בדין. מה אנחנו אזובים אשר בקיר, אם יבוא איתנו בדין, אם לא נבקש עלינו רחמים רחמנה, עד קרלן זכותי יוסף צדיקה רחמנה, אם לא נבקש רחמים עלינו מי ירחם עלינו, וכל מי שלא מרחם על עצמו אין מרחמים עליו מן השמיים. לכן הקדוש ברוך הוא השתבח שמו נצח הביא לנו עצות טובות לבוא בראש השנה. כלום יש אומה שהמלך שלה דן אותה והיא אוכלת ושותה, ובאים ומתלבשים חגיגים, מתלבשים לבן ובאים ועושים סימנים קרא ותורה תמרה ורוביה וסלקי, מה שגמרא אומרת בסוף אוריות יהודה א' ובמסכת כריתות בדו ו', מביאים את זה, עושים סימנים, יהיה לנו שנה מתוקה, יהיה לנו שנה טובה, ירבו זכויותינו כמצוות, הרבה ייתן לנו זכויות כמו גרגירים של רימון. ייתן, איך אמר אחד, הביא תירס, יהי רצון השנה נזכה להתארס, וזכה להתארס באותה שנה. כל אחד מה שהוא צריך יביא איזה מאכל שזה אותו צליל, תופס. תעשו את זה, למה לא? מה יש בזה? למה איזה ברכה לבטלה? אין פה שום ברכה. תמצאו איזה משהו שאתם אוהבים, תמצאו את הצליל ותעשו משאלה, בקשה. היו נוהגים ביום הזה ערב ראש השנה להתענות כדי לחפר על כל העוונות של כל השנה כולה, כמו שכותב הרשש, ארבעה זמנים לתשובה, אחד מיד אחרי החטא, שתיים ערב שבת, שכך היה חסידים ואנשי מעשה דרכם להתענות בערב שבת, כמו ששכח מהגמרא בעירובין דף מם ושולחן ערוך קוף מם ת' סעיף ג' וד', שהיו מתענים ערב שבת, שלוש ערב ראש חודש, מה שמביא המשנה ברורה סימן תף י"ז, זה נקרא לפי הרמק יום כיפור קטן, לא יודע למה אצל הספרדים התבטל הדבר הזה לגמרי, חבל. היו מנהגי ישראל קדושים שהיו מתענים כל ערב ראש חודש, עושים משמר לילה שלם, לומדים תורה כל הלילה ותענית מתחילים מהבוקר, כל הלילה אוכלים, מביאים קצת עוגיות, שוקולדים, מרמלדים, שיחזיק את התענית שלך כל היום למחרת, וביום שלמחרת כל היום תענית. זה היה מנהג, רבי חיים פלאצ'י כותב שכאן בעיר הזמיר יכונני העליון, אז היה יכונני העליון אמן, היום אני חושב ישמידי העליון אמן, אלה שונאי ישראל, הטורקים, ארדואר, ימח שמו לא יישאר ממנו שרית השנה. אז הוא, יכונני העליון, הוא כותב שמה שהיו נוהגים להישאר, היה אחד גביר שילם מכספו את המשמרה, את כל האוכל והמזגן והחשמל והרבנים שהביאו ל-60 שנה קדימה.
שאל כמה אתם לוקחים ללילה הזה, כמה עולה לכם, כמה אוכל, הבאתם פה קטרינג, הבאתם פה קצת מזגן, קצת זה, רבנים מדברים גם נותנים להם משהו על החשבון, מה, כמה כל זה עולה לכם? אמרו לו 200 לירות. אני לא יודע מה המטבע שם היה לפני 150 שנה היה, 150, 160 שנה היה. אמר להם ככה, 120, 200, כך 250 כפול 4, כפול 370, כפול 60 שנה קדימה, קח את הסכום כבר. הביא את הסכום, זכה אותו אחד כמה משמרים, בסוף בטח זה הפסיק באמצע, אבל מן הסתם היה דעתו על זה שזה לא, לאו דווקא יהיה 60 שנה, אבל מכל מקום אתה רואה מכאן כמה היה המנהג שלהם לתקן את עצמם כל ערב ראש חודש. היום אני חושב הרב בניהו שמואלי גם עושה את התיקון הזה, כל ערב ראש חודש עושים תענית, עושים לימוד, ככה היה מנהג ישראל קדושים. כל ערב ראש חודש אתה מנקה את האמונות של אותו חודש, נשאר לך חודש אלול, נשאר לך רק חודש אחד לדקן בערב ראש השנה, מתקן, מנקה את זה עם המטטל וגמרת, כל ערב ראש חודש ניקית קצת. אבל אתה כל השנה לא עשית שום תענית כפרת אבונות, בא עם כל האבונות האלה, תענית אחת אתה חושב יספיק, צריך שבועיים רצוף אתה. איך זה יעבוד? לכן הרשש כותב ארבע זמנים לתשובה. אחד, מיד אחרי החטא. שתיים, ערב שבת. שלוש, ערב ראש חודש. ארבע, ערב ראש השנה. היו נוהגים לעשות תענית בערב ראש השנה, וזה מצווה, שבוע הבא, יום שישי, כל אחד יעשה, מי שיכול יעשה. אי ייכנס לשבת שהוא מעונה, שייכנס לשבת שהוא מעונה. ולא כמו איזה אחד שאומר הלכות, לא משנה, אומר לך, בוא, שיוכל להיכנס, יוכל איזה רוגיה או תמרה, ולא ייכנס לשבת שהוא מעונה. זה הפך הפוסקים הספרדים. יותר מזה, ריטווה כותב, מסכת שבת בדף י' א', מסכת ברכות למד א'. שם הגמרא אומרת שיפה תענית לחלום, יש לנאורת ובו ביום. נכון? דף י' י' א' מסכת שבת ולמד א' מסכת ברכות. ריטווה כותב, מה שאמרה הגמרא הוא בשבת, אפילו בשבת תשובה מותר להתענות. האמת, אנחנו לא פוסקים ככה להלכה היום, שאף אחד לא יתענה בשבת תשובה. אבל תראו עד איפה רבנו יום טוב בן אברהם על סביליה, היה מסביליה שבספרד הריטווה, עד איפה הוא הבין שמותר להתענות בשבת תשובה. ולמה מותר, כותב הריטווה, אם לא עכשיו ומתי? הספרים פתוחים. אז אם שבת היא תירה ריטווה, כל שכן שערב שבת רק להיכנס מעונה, הזמן גורם, אור בעד אור כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, אסור לאדם לקוץ בתעניות ובסיגופים ובתיקונים, זה חלק מהתורה הקדושה אם הוא רוצה לתקן את עצמו, ואם לא אז הוא יחזור לעולם הזה עוד הפעם עם צרות. אז זה דבר עצום ורב, מי שיכול יעשה את זה, ויותר מזה כותב רבנו ארי בשער כוונות בדף צדיק, שחסידים ואנשי מעשה, דיברתי על זה כמה פעמים, היו נוהגים להתענות כל 10 ימי תשובה, והשנה יש לנו 5 ימים, למה? כי ראש השנה יוצא על שבת, אז ממילא כל שנה יש לנו רק 4 ימים, תוריד צום גדליה בלאו הכי מתענים. תוריד יומיים ראש השנה, שזה בכלל 10 ימי תשובה. תוריד ערב יום הכיפורים, שהגמרא אומרת בדף ח' ברכות, עמוד ב', דף ט' עמוד א' במסכת ראש השנה, בדף ס' ח' במסכת יומה, בדף פ' ס' ח' במסכת פסחים, ויומה דף פ' א'. אמר רבי חייא בר מדיפתי, בתשעה לחודש בערב, מערב עד ערב, תשבתו שבתיכם. אז מתי יום כיפור? בתשעה לחודש. אבל אחר כך כתוב, אך, יש שם הפזר גדול, בעשור לחודש השביעי הזה, יום הכיפורים הוא מקרא קודש, יהיה לכם עשור לחודש. אז איך שתי פסוקים לפני אמר, בתשעה לחודש, אתה אומר עשור לחודש? דרשה הגמרא בארבעת המקורות שהזכרתי, כל האוכל בתשיעי וצם בעשירי, מעלה עליו הכתוב כאילו צם תשיעי ועשירי. וממילא ערב ראש יום הכיפורים לא מתענים, יום הכיפורים בלאו הכי מתענים. אז כמה נשאר לך ימים של 10 ימי תשובה להתענות? 4 ימים. השנה, כיוון שראש השנה יוצא על שבת, 5 ימים יש לך להתענות. ביג דיל, 5 ימים, אור בעד אור, לא תבכה על האבונות שעשית השנה. לשון הרע ורכילות, הוצאה דיבה וביטול תורה, וברכות לבטלה ותפילה בלי כוונה, אם תבוא איתי בדין לא יישאר ממני מאומה. יכלה הזמן והם הלא יכלו. אז מה צריכים אנחנו לעשות?
להראות אחד מהכלים שהשם נתן לנו זה צום קול וממון. צום שיעשה תענית, יבכה על האבונות שלו. קול זה יבכה להקדוש ברוך הוא, יתפלל לבורא ברוך הוא, תמחל לי, תסלח לי, מלך מתרצה בתחנונים. וממון ישים צדקה, חתיך בצדקה פרוק, אמר דניאל לנבוכדנצר. אז ממלא ככה צריך אדם לעשות, ומי שמראה נכונות לתקן את עצמו, אומרת הגמרא למיתת יומה, בא להתאר, מסעין בידו. קדוש ברוך הוא עוזר לו, הוא מסייע אותו. זהו זה. אז יצא מכאן שסוף סוף יש לנו שלושה ספרים נפתחים בראש השנה, צדיקים, רשעים ובינוניים. איך תזכור רמז לזה? אמת. ראש דברך אמת. א' זה הצדיקים, שהם מזוזה א' א'. מ' זה הבינוניים, כי אות מ' היא בדיוק באמצע באלף ב'. אף פעם לא הבנתי איך מ' באמצע באלף ב', הרי יש לך 22 אותיות. אז איך מ' נהייתה באמצע של האלף ב'? אלא קח חמש מנצפח ותכניס אותם בתוך האלף ב', צדיק צדיק. תמשיך, פי, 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 יש לך 27. 27 זה אי זוגי, האמצעית זה מ'. בא לומר לך אמת, א' זה הצדיקים. מזוזה א' א' הצדיקים, מדקדקים את רוג א' א', מם זה הבינוניים שהם באמצע, ותו, כתבת תו על מצחות הרשעים, דף נ"ה מסכת שבת, אלה הרשעים, תו, סופם קרב, עוד מעט עפים מהעולם. הגמרא הזאת לכאורה אין לה שום פשר, שום פשר, וכל הראשונים זעקו מרה על הגמרא הזאת. אתה אומר, צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים. כולנו נכתב לחיים טובים בעזרת השם. ולפרנסה בשפע. בעזרת השם, גאולה שלמה, זה מה שאנחנו צריכים, גאולה שלמה. מכל הצבירות שיש בדור הזה אנחנו צריכים גאולה. אז עכשיו, צדיקים לחיים. רשעים, למה הם נכתבים? למיטה. הרשעים הולכים מהעולם. אם זה נכון, אז איך אנחנו רואים בעיניים שלנו רשעים זקנים? איפה הרשעים היו צריכים להיכתב בראש השנה? למיטה. למה הם לא מתו? העולם הזה, אם אתה הולך לפי הפשט של הגמרא, לא היה צריך להיות רשעים כלל בעיקר בעולם. כי כולם היה ראש השנה מנקה אותם. כל הרשעים הידי גיהנם, גיהנם. כולם רשעים נכתבים להחתמים לאלתר למיטה. תנקה אותם למיטה. והעולם הזה היה צריך להיות תמיד צדיקים. כי כל הרשעים היו הולכים לגיהנם, בראש השנה היה נגזרו למיטה. כל הראשונים שואלים את השאלה הזאת, ואני חושב שזה פשט הדברים, זה זועק עד לא בשמיים הקושייה הזאת. נו, אז יש מי שרצה לתרץ, אם יצא מהרשע איזה משהו טוב, כגון איזה צדיק, הוא עתיד להוליד איזה צדיק בה, אבל הוא רשע, אז מה? יש הרבה בעלי תשובה שההורים שלהם רשעים לפי הגדרות התורה, מחללים שבת בפרסיה, שזה חמור ביותר. כל הראשונים, הרמב״ם שש פעמים ביד החזקה, הריב"ש, הריטב"א, הריטב"א, כולם בפה אחד אומרים שמחלל שבת בפרסיה, הוציא את עצמו מכלל ישראל. דף ה' עמוד א' חולין, ס"ט עמוד ב' מסכת עירובין, ממילא אחד כזה הוציא את עצמו מכלל ישראל. בפשט, אחד כזה הוא בכף הקלע איזי. אני לא מדבר על עבירות אחרות. נידה ולא שמר כיפור ואכל חמץ בפסח ואיר לשון הרע וביטול תורה ולא הניח תפילין וביטול מצווה. עזוב, רק חילל שבת זה איזי כף הקלע. כף הקלע, עכשיו יקלרו אותו, תפתחו גמרא שבת קנון ב', מה שהגמרא אומרת שם על הכף הקלע. מפחיד, מפחיד, מפחיד. על זה שרק חילל שבת. לפעמים אחד מחלל שבת מוליד ילד מרגלית. מרגליתה דלת בתימה, מרגלית שאין לה ערך אפילו. מי דוגמה הכי מובהקת לזה? אברהם אבינו. אברהם אבינו עליו השלום. אברהם אבינו, אבא שלו היה יצרן של עבודה זרה. היה ממלא את כל העולם בפסלים. מיידין תרח. על העבודה זרה היית מסובב אותה, לא מיידין צ'יינה, נעשה בסין. נעשה אצל תרח. נו, אברהם אבינו היה מחתית העולם בעבודה זרה, זה חמור, זה כמו ירבעם לאבדיל אלף אלפי הבדלות, רבעם בן אבד שהחתיא את ישראל בשתי הגלים. אבא של אברהם אבינו תרח החתיא את כל העולם. אז יש לחלק
זה עשה במזיד, זה עשה בשוגג לא ידע, זה עשה לפני שניתן תורה, זה לא ניתן תורה, יש הרבה לחלק, יש הרבה לחלק. אבל באופן הכללי, אתה רואה שהוא היה רשע להגדרות התורה. תראה איזה מרגלית הוציא ממנו. איפה תראו שמשיח צדקנו, אני אמרתי פעם, שמשיח צדקנו יהיה בעל תשובה. איפה הרמז? איפה הרמז? שטן זה הזכר. נחש זאת הנקבה. שתי סטנים, נוקבה ודוחורה. נו, שטן ונחש. איזה אותיות משותפות יש בין שתיהם? שתיהם יש להם שין ונון. ראיתם? שטן יש, מתחיל בשין, נגמר בנון. נחש מתחיל בנון, נגמר בשין. איזה אותיות נשארו? חט וטט, חט. שתי אלה הברנשים מביאים את האדם לידי חט. שין ונון תמלא אותם. שין, איך ממלאים שין? שין, יוד, נון, שין. נון, איך ממלאים נון? נון, וו, נון. מה האותיות של המילוי שנמצאים בתוך הנחש? אינון. אינון ואליה אני שולח. מי זה אינון? זה משיח צדקנו. מאיפה הוא בא? דווקא מתוך הקליפה. לקעקע את כל הסתרה אחרה. למה אם השם היה מביא נשמות קדושות דרך רבנים קדושים, סתרה אחרה הייתה מקטרגת. מה עשה? מביא נשמות קדושות דרך אנשים טמאים. ואז סתרה אחרה לא יכולה לעשות כלום, כי לא יודעת שדרך שם הקדוש ברוך הוא הולך. אומרת, מקום כזה מזוהם, בטח לא משם יבוא נשמת המשיח. משל למלך אחד שהיה לו מרגלית עצומה מאוד גדולה, והיו השודדים רק מחכים מתי יעביר אותה למדינה, או יוציא אותה מהארמון מהכספת שלו כדי שישדדו אותה. והיו מחכים כל הזמן לעד המשמר המלאכותי, מתי יבואו משמר כבד. ראיתם פעם שראש הממשלה עובר בכביש? יאללה יסתר, כמה משטרות, כמה, איזה חמש מכוניות עם סירנות, ועוד שבע מאחוריו, עוד שתיים מלפניו, כולם מי. לעומת זאת שיבוא משיח צדקנו, אומרת הגמרא דף ת' מסכת ברכות ודף י' מסכת ברכות, דף סמך ברכות, הגמרא אומרת שמה לעולם ירוץ אדם לראות את הכבוד שעושים לבשר ודם למלכי אומות העולם, שאם יזכה יראה את משיח צדקנו והכבוד שיעשו לו, יגידו מה, איזה לועג לרש זה הכבוד שעשו למלכים. זה כבוד, זה מה שיראו מלאכים, מלאכים, יראו מה זה אורות שמשיח צדקנו יבוא, באבל פיו ימית רשע, איזה כוח, איזה עוצמה, איזה נשמה מיוחדת היא. זה יהיה משיח צדקנו. נו, המלך רצה להעביר את המרגלית, אמר אם אני אביא כוח שמירה עצום, ישר ידעו השודדים שהמרגלית נמצאת שם. יביאו עוד החבר'ה שלהם, 400 איש עימו, ויאללה, הודרו בלאום עד שישדדו לי את המרגלית הזו. מה עשה המלך? לקח את הגבאי שלו, אדם דרוויש, אני יודע, סתם ככה, נחות. אמר לו, קח את המרגלית הזאת בתיק שלך, תעביר אותה למדינה השנייה. אמר לו, מה, בלי אקדח, בלי רובה, בלי זה, בלי שומרים? אמר לו, לא צריך שומרים, אף אחד לא ידע בכלל, לא יעלו על הדעת שככה אני מעביר מרגליות. מעביר בלי משמר. אומר המדרש, ככה השם עושה, שרוצה להעביר נשמות גבוהות, מעביר אותם בלי משמר, אצל התמאים, אצל החילונים, אצל השבורים, ששם לא תעלה על דעתה סתרה אחרה ללכת לקטרג על הזיווג. אז זה, תראה מה זה משיח צדקנו. אז לכן, אם יהיה אדם, והאדם הזה יזכה, והוא רשע, ראוי להמית אותו, להרוג אותו, רשע. אבל עתיד לצאת ממנו צדיק. אתה הורג אותו, אתה הורג גם את הצדיק. חמור מאוד. כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. רשי פירש, דמו הוא דם זרעו. הכל זועק אליי מן האדמה, כל דמי אחיך. לכן משה רבנו כשרוצה להרוג את המצרי, ויפן כה וכה, וירקן איש ויח את המצרי ויתמנהו בחול. שואל הזוהר, מה זה ויפן? מה זה ואיפן ואיפן כובחו? הסתכל, אומר הזוהר, עד סוף כל הדורות, אם מאותו הגוי עתיד להתגייר איזה יהודי.
הסתכל ברוח הקודש משה רבנו, ראה שכולו חשוך. אמן הרשע לא היה כולו חשוך. הגמרא אומרת דף נ"ז מסכת מסכת גיטין, מבני בניו של אמן, דף נ"ו עמוד ב, מבני בניו של אמן ליבדו תורה בבני ברק. מי זה? רב שמואל בר שילת, אומרת הגמרא בבא בתרא דף ח, היה מלמד תינוקות. שילת ראשי תיבות שיביתי השם יה לנגדי תמיד, זה רב שמואל בר שילת. צאצא אמן הרשע, אי אפשר היה להרוג את אמן הרשע, אם היו הורגים אותו היו מפסידים את רב שמואל בר שילת. צאצא אמן הרשע. מכאן ראיה שמגבלים גויים מעמלק, גרץ. אבל אתה רואה מכאן שאצל אותו גוי לא רצה משה רבנו להרוג אותו עד שלא צפה ברוח הקודש שלא עתיד לצאת ממנו איזה מי שיתגייר. לכן כמה חמור אדם רוצח את החבר שלו, או רוצח אפילו גוי. אתה גוי! אסור לרצוח אפילו גוי! מה זה דם אפקר? יאללה תהרגו אותם? אסור אפילו גוי להרוג! למה? מי יודע אם מהגוי הזה היה צריך להתגייר איזה מישהו והרקת אותו גם כן. משה עליו השלום, יעקב אבינו, אומרת הגמרא, עשיו הרשע בא ו400 איש עמו, ארי הנועם, הלך לבולדוק, הביא לך איזה 200 עבריינים, כל אחד מקרר עמנה, עלה עם 400 איש, ויעקב אבינו ידע שם המפורש, הוא ידע קבלה. הוא היה למד אצל אבא שלו ואצל סבא שלו 15 שנה, כמו שכותב מרן החידה מדבר קדמות מערכה א'. האבות ראו זה את זה 15 שנה ולמדו זה עם זה 15 שנה, 15 שעות כל יום. ככה הוא כותב. מה אתם חושבים? למדו רק גמרא? ודאי, למדו קבלה, למדו שם המפורש, לימד אותו שם בן אב, בן מב, בן סג, בן אב. מה? יעקב אבינו מפחד, ויירא יעקב ויצר לו, ויחץ את הנשים, ועשה שלוש מחנות, ושלח דורון, מה כולי? תגיד לו, מה זה יעקב אבינו פחות מהמשיח בהבל פיו ימית רשע? תגיד איזה שם אחד, תציל לו את האוויר לג'ינג'י הזה, ותיקח אותו לאלף גינם. מה אתה מפחד? יעקב אבינו ידע שעתיד לצאת רבי מאיר מיר עשיו. רש"י כותב שמה פחד ויירא ויצר, ויירא פחד שימות הוא, כי הוא עוד לא הביא את בנימין, אז הוא פחד על בנימין, ויצר פחד הוא להרוג את אחרים. ורש"י תמוע, תגיד פחד הוא להרוג את עשיו, מה זה פחד הוא להרוג את אחרים? בפשט הוא פחד להרוג גם את ה-400 איש. למה? אולי אחד מהם יתגייר, אולי אחד מהם יהיה צדיק. אני רוצה על הידיים שלי דם? לא רוצה את הדבר הזה, אפילו לא דם של גויים, לא רוצה. חוץ מהעמלק שמצווה להרוג אותו וזה לעתיד לבוא, נדע מי זה עמלק. בינתיים לא רוצה כלום. זה פשט. אבל בעומק רש"י כותב פחד הוא להרוג את אחרים. מי זה אחרים? הגמרא אומרת הוריות י"ג כנסו את רבי מאיר, שרבי מאיר ורבי נתן שרצו להעביר את רבן גמליאל מתפקידו, קראו לרבי נתן מהיום יש אומרים, ולרבי מאיר קראו אחרים. תפתחו תוספות בדף י"ב במסכת סוטה גם כן. אז כיוון שרצו להרוג את פחד רבי יעקב אבינו להרוג את עשיו, שהוא לא יפסיד את רבי מאיר בעולם. רבי מאיר זה סנגורן של ישראל, סוף שער הגלגולים הקדמה מהם למד חט. כותב שמה ששאל רבנו אמר חו את רבנו הארי, זה נכון שרבי מאיר בעל הנס קבור בעמידה? אמר לו כן, זה נכון שהוא קבור בעמידה, כי הוא סנגורן של ישראל שסובר שיש להם דין בנים אפילו אין עושים רצונו של מקום. אז אפילו אם אנחנו חוטאים הוא סובר שיש לנו בנים, שנאמר זרע מרעים בנים משחיתים, ונאמר בנים לא אמון בם, ונאמר בנים גידלתי וגם רוממתי והם פשעו בי. בכל המקורות האלה הגם שהוא כועס עלינו הוא קורא לנו בנים, ובן אי אפשר לא לאהוב בן. יש אדם שיש לו ילדים יודע, גם אם משגעים אותו, גם אם מוציאים לו תמיץ, אבל אבני, מה, בן שלי, מה, אני אוהב אותו, זה הבן שלי, וגם משגע אותך, אבל זה בן שלי, מה אתה יכול לעשות? זה זרע מזערי, זה מה שנתן לי, מה אתה רוצה? שמעץ תפוחים יצא שסק? מעץ
עץ תפוחים יוצא תפוח, לא תפוח הכי טוב, קצת רקוב, קצת לא, אבל תפוח, בן שלי, מה נעשה? קדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ולכן כמעט הפסדנו את הצנגוריה של רבי מאיר ואת כל התורה שלו, אם היה יעקב אבינו הורג את עשיו. לכן, למה אנחנו רואים עוד רשעים בעולם? הלא בראש השנה ספרי רשעים נפתחים גם כן, ורשעים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. איזה רשעים שלא עתיד לצאת מהם שום דבר טוב, אבל אם עתיד לצאת מהם איזה צדיק, איזה מישהו שיתגייר, או מישהו שיעשה משהו טוב לעם ישראל, משאיר אותו הקדוש ברוך הוא. אז הנה ראיה למה אנחנו מוצאים הרבה רשעים סקנים חיים. תירוץ אחר, תירוץ נפלא ביותר, שמביא מרן החידה בשם הבכור שור, והוא כותב, למה אנחנו רואים רשעים חיים? אלוהים, אתה אומר בראש השנה דף ט"ז עמוד ב' שנפתחים ספרים של רשעים ונחתמים לאלתר למיטה, שעמותו, שלא יהיה רשעים בעולם, כבר נחתמו למיטה. בתרץ הרב חידה מביא בשם הבכור שור, לא הכוונה מיטת הגוף, הכוונה מיטת הנשמה. כל ראש השנה שנפתח הספרים מחליטים אם הרשע הזה מגיע לו נשמה או לא מגיע לו נשמה, ואם הוא עשה עוון הורגים, נכתב ונחתם לאלתר למיטה, נשמתו מתה והוא חי. בסוד מה שאומרת הגמרא ברכות י"ח, רשעים בחייהם קרויים מתים. אדם שהוא, אז איך הוא חי אם אין לו נשמה? כמו חתולה, חתולה יש לה נשמה, עכברים יש להם נשמה? אין להם נשמה. אז מה יש להם? כסתא דחיותא, יש להם חלק מהנפש נמוך, אבלה דגרמז על אחר כך, על העצמות שבקבר, אבל יש להם כסתא דחיותא, מעט חיות, ככה בן אדם הזה חי. מה נפקא מינה אם אדם יש לו נשמה או אין לו נשמה? מה נפקא מינה? נפקא מינה הוא לא נהנה מתורה בכלל, לא נהנה ממצוות בכלל, לא יכול לשמוע גם אחרים שמדברים תורה, מתגרד. אומרת הגמרא ג' עמוד ב' מסכת ברכות, אין אומרים בפני המת אלא דבריו של מת. מישהו מת ברוחניות, רשעים חייהם קרויים מתים, לא יכולים להגיד דברי אלוקים חיים לאדם. רק דבריו של מת. דבר איתו על כדורגל, על כדורסל, על נדלן, על מחירים, רק את זה הוא יכול לשמוע. כי הוא לא מסוגל לשמוע דברי תורה, הוא כולו מתגרד. סיפרתי לכם כמה פעמים שהייתי במיאמי, היה שם איזה אחד עשה השכרה. הביא את כל החבר'ה שלו. עכשיו אתה רואה אותם עם הקוצים והכיפה פה. כדי לא להרוס את הקוצים, אז הכיפה בעורף. ידך בעורף אויביך. לא, והקוצים שם כאילו התחשמל, אז שם שם את הקוצים, אתה רואה את כולם שריריים, בנו לך את הכל, אני אומר לו, מה זה? הוא אומר לי, נפש בריאה בגוף בריא. אמרתי לו, אבל כמה בריא? נפש חולה בגוף בריא, דבר הזה. מה, זה תרבות הזאת, היא תרבות ספרטה. הביאו אותה מאומות העולם לעורר חשקים, עוד יותר, חמור ביותר. נו, מה, אני מסכים שזה לא מצווה להיות שמן, אבל גם לא מצווה לנפח שרירים בצורה כזו מוגזמת. למה עד כדי כך? אחרי זה באים אליך, עושים לך פה פרסומות לחדרי כושר לחרדים, ואיך הם מפרסמים את עצמם? קוביות זה לא רק בשוקולד. הבנת, משה? קוביות זה לא רק בשוקולד. אז זהו, השם ירחם עליהם. נו, היה לי פעם, באו אליי אנשים לבית כנסת במיאמי, הגיעו שמה, הביא שם את כל הקוביות, לא רק בשוקולד שלו, הביא את כולם שם. עכשיו ראיתי בית כנסת מפוצץ מפה לפה, בן פירות יוסף, ציבור שהיה שם הרבה מאוד. אמרתי, אני צריך לדבר בין מנחה לערבית. אם אני אגיד לכולם, אני אתחיל לדבר, מה עושים כל החילונים בין מנחה לערבית? יוצאים בחוץ, מעשנים סיגריות ומדברים לשון הרע. מה הם עושים? מה הם יכולים לעשות? ללכת לפצח רשי ותוספות? מה הם עושים? יוצאים בחוץ, מקשקשים. אז אמרתי לחזן לפני עלינו לשבח תנשוויה סחבק, חכה רגע יא חביבי, חכה, לא עשינו עדיין עלינו לשבח. אמרתי להם, רבותיי, יש לי, תודה רבה שבאתם להשכרה, עוד מעט האוכל יצא, יש לי דבר תורה בין מנחה לערבית 10 דקות. רק אני רוצה להגיד לכם, שמי שיצא מהבית כנסת, שהוא לא בחר לצאת מהבית כנסת, הבית כנסת הקיא אותו לבחוץ, כי יש כאן קדושה עצומה, מה שגמרא אומרת מגילה חפתת, נקרא מקדש מעט, מעט מבית המקדש נמצא שם, כמו שאומר הזוהר, אהי להם למקדש מעט, יש אור עצום. מי שיצא,
הבית כנסת לא יכל לסבול את הקליפה שלו, כמו אדם אוכל משהו מקולקל ומקי, גם הבית כנסת תפס אותו מהעבירות שלו, מהקליפות שלו, לא יכל לסבול אותו, הקיא אותו לבחוץ. אז מי שיצא, שידע שהקיאו אותו לבחוץ. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת לי עזר ברשת. אמרתי את זה, איך שאמרתי את זה, אחד לא יצא. גמרתי את הדרשה, עשיתי קצת מצחיק, עשיתי קצת זה כדי שלתפוס אותם, ובאו אליי בסוף, אמרו לי, רבנו, איזה דרשה, נהננו, למה איומים? למה עם האיומים? לא רצינו לצאת בכלל, לא חשבנו בכלל לצאת. איזה צדיקים. נו, ככה יצא. בכל מקרה, אתה רואה מכאן שיש אדם שאין לו מתיקות בתורה, כי אין לו נשמה. אין לו מתיקות במצוות. אין לו מתיקות בעבודת השם. הוא לא שומע קרוזים. מתי אדם שומע קרוזים? בכל בת, אמר רבי יהושע בן לוי, בכל יום בת קול יוצאת מהחורה ואומרת, אוי להם לבריאות מהעלבונה של תורה. אבות, אבות פרק וב, זה ברייתא, זה לא משנה. אתה שומע את הבת קול הזאת, למה היא יוצאת? אם לא שומעים, אז למה את יוצאת? ואם את יוצאת, לא שומעים, אז למה את עושה? למה יוצאת? אומר, כל המפרשים כתבו את אותו תירוץ. הנשמה שלו שומעת. באותו רגע במהלך היום שיש לו חשק, התעוררות, וואי אני חייב להתחזק, זה בגלל שהנשמה שמעה את הכרוז מהר חורב. מי שאין לו נשמה לא שומע. ולכן כמה חשוב שאדם יהיה לו חלקים יותר נשגבים ברוחניות. נפש, רוח, נשמה, לכל אחד יש חמש. יש נפש לנפש, רוח לנפש, עד חיה לנפש, עד יחידה לנפש. אחר כך צריך לעלות עוד חמש קומות אצל הרוח, עוד חמש קומות אצל הנשמה. מי בכלל זוכה לנשמה היום מהדור הזה? אפילו נפש דאצילות אין לנו בדור הזה. רבנו הארי כותב בשער הכוונות שעוד בתקופתו להשיג חלק הנשמה שזה באצילות, מתי מספר משיגים את זה. אתם יודעים מי שמשיג נשמה, מה הוא רואה? רואה עתידות, רואה מה קורה מעבר לכדור, רואה, וואי, זה רבנו הארי. רוב האנשים עדיין בנפש. איך אתה תדע מה יש לך? זה מאוד מרתק. אדם רוצה לדעת, מה יש לי? נפש? אני ברוח? אם לומד ושוכח, לומד ושוכח, עדיין הוא אחוז בנפש. כי הנפש היא המלכות, רגליה יורדות מוות, הוא עדיין בקליפות, הוא עדיין זוכר את הקשקושים שלו, עדיין. לומד וזוכר, לומד וזוכר, זה כבר התעלה. הוא ברוח, רוח זה זה, זה זכר. אז ממנו הוא כבר זוכר, זכור ושמור. שמור זה הולך לנוקבה. זכור מלשון זכר, זה הולך לדוחרה. לכן זכור זה זכר, הוא זוכר. שמור, כל פעם הוא צריך לשמור על התורה שלו, שלא תלך לו לאיבוד. התעיף עיניך בו ואיננו, דפי מסכת ברכות. כל פעם לשמור. עוד דרך לדעת אם יש לך נפש או רוח, תראה למה אתה נמשך. אם עדיין העולם הזה, חוף ים, מסיבות, קשקושים, עדיין מעניין אותך, אתה עדיין עסוק בארגז חול של ילד קטן. ילד קטן שחק בארגז חול. תגיד לו ילד קטן, בוא עכשיו אני אקח אותך לבית מדרש נלמד, אומר לך תעשה לי טובה, יותר כיף לי פה בארגז חול. זהו זה. אם עדיין אתה בארגז חול, מדשדש עם כל מיני שטויות של העולם הזה, בוא נלך למיקי, נראה אצלו את המשחק של המונדיאל, פצח גרעינים עם בירה מכבי. זה עדיין הוא בנפש, זה עוד למטה. אדם כיף לו עדיין עוד עניינים של העולם הזה, ויש בזה המון מדרגות, כן? אני בכוונה מקצין כדי שיהיה לכם ברור ההגדרה. אבל ככל שיש לך יותר תענוגים והנאות מהעולם הזה, אתה יותר נחות למטה ברוחניות. ככל שהעולם הזה לא טעים לך כבר, לא כיף לך, תהרוג אותי, אני הולך לבית מלון, לא כיף לי, אני הולך לזה, אין לי כיף לי רק לשבת בבית המדרש ולהשתעשע בדברי תורה באמת, לא שאני מכריח את עצמי, כי באמת יותר כיף לי, אז הוא כבר התעלה, הוא הרבה יותר למעלה. זה מי שיש לו רוח. לכן בראש השנה נגזר על הרשעים למות. אומר הבכור שור שמביא מרן אחידה בברכי יוסף, אבל איננו הרואות שיש רשעים, איך למות? מי מת? הם חיים, כולם, היום. אלא הנשמה שלהם מתה. ואז הם יורדים יותר למטה למטה, לא שומעים קרוזים, אין להם מתיקות בתפילה, בעבודת השם, ויורדים למטה למטה, עד שהקדוש ברוך הוא יערה עליהם רוח ממרום, ויחזיר את כולם בתשובה. זה מה שאמר רשעים. יש על זה עוד תירוצים? בהזדמנויות אחרות דיברנו.
על זה אמר היום, אתם ניצבים היום כולכם, אתם ראשי תיבות אמת, א' זה הצדיקים, א', ת' זה הרשעים, הם סופם קרב, מ' זה באמצע, אתם ניצבים כולכם, צדיקים בינונים רשעים, היום לפני השם אלוקיכם ניצבים ראשי תיבות של דברים שמועילים להינצל בדין. נון, נכונות להשתפר, הוא רוצה, יש לו משאלת לב, שאיפת לב להיות עבד השם יותר טוב. הוא רוצה, הרצון הזה גדול מאוד בשמיים. אפילו אם הוא לא יוציא את זה לפועל. אבל עצם זה שהוא מבין שהוא לא בסדר, והוא רוצה, זה כבר על התחלה. ברכות דבב, מסכת קידושים דף מ, מסכת שבת סמך ג, חשב אדם לעשות מצווה ונאנס ולא עשה, מעלים עליו כאילו עשה. הרצון לעשות מצווה, זה לבד יקר מאוד בעיני הבורא ברוך הוא. לכן נון של ניצבים, נכונות להשתפר, הוא מראה נכונות, הוא רוצה לעשות את זה. צדיק צדקה, או צום. בית בכי, יפקה לה הקדוש ברוך הוא בתפילה שמע השם כל בכי. יוד הכי חשוב בעולם יותר מהכל, יראת שמיים. אומרת הגמרא, אם יראת השם היא אוצרו אין, שבת למד א', היא לא לא. אם יש לו יראת שמיים והוא מפחד מה בורא ברוך הוא, התורה נשמרת בו. המעשים שלו יש להם ערך, אבל אם אין לו יראת שמיים, מה שווה כל העולם, מה שווה הכיסא שלך והכבוד שלך אם אין לך יראת שמיים? יראת שמיים פחד מהשם, וכי יראה מלתה זוטרתי, ברכות למד ג' עמוד ב', אומרת הגמרא למשה מלתה זוטרתי, אדם שיש לו יראת שמיים, דבריו נשמעים דבב ברכות, סוף דבר הכל נשמע את האלוהים יראה. אדם שהוא ירא שמיים, יש לו חן על הפנים, דף ממתת מסכת סוכה, תפתחו תראו שם, כמה מדהים יראת שמיים, עין ב' עמוד ב' מסכת, יומה, אמר רבה במתותם מיני חולה תרשו תרתי גיינם. גיינם גם פה גם שם, אם כתוב בהלכה מותר תעשה, אם כתוב אסור אל תעשה. לא, הרב אולי בכל זאת, אולי אם אני אעשה ככה ואיך אני יכול לפתור את עצמי, מה זה כביש עוקף יריחו? מה אתה מחפש? לפתור את עצמך ממצוות? חסידים ראשונים היו מכניסים את הפירות שלהם דרך הבית כדי שיתחייבו במעשרות. משה רבנו התפלל, תכניס אותי לארץ ישראל, מסכת סוטה י"ד, בשביל שהוא יוכל לקיים את המצוות. צדיק מנסה לחייב את עצמו ממצוות לעשות רצון בוראו. אבל השני רק מחפש עוד הפעם, תהיה עבד השם נקי, תהיה עבד השם דוח, אל תנסה לחפש כולות ופשרות ועיכולים, מותר מותר, אסור אסור, תברח מהאיסור 10 שערים אחורה. זה נקרא יראת שמיים, שאדם מחפש לצאת, ואולי לא יצאתי ידי חובת קריאת שמה של ערבית, כי ברח לי משהו בראש, יושב קורא עוד הפעם קריאת שמה של ערבית, אבל הוא התפלל כבר בזמן, יצאת הכוכבים, לא? אולי לא יצאתי למה חשבתי על דברים אחרים, קורא עוד הפעם קריאת שמה. אולי לא נעניתי כמו שצריך בלולב, חשבתי על דברים אחרים, דברים בטלים. אולי לא יצאתי, אולי הרבה נקראת יבשה כבר, למרות שביובש של ארבעת המינים יש מה לדבר. מנענע עוד הפעם בלי ברכה. הולך, זה נקרא יראת שמיים, שהוא מפחד, אולי לא יצאתי ידי חובה. אני צריך לעשות עוד הפעם. וזה אדם כזה שהולך ומנסה לחייב את עצמו ולבדוק כמובן הכל בגדר ההלכה, זה נקרא שיש לו יראת שמיים. זה יוד של ניצבים. ומם מעשים טובים. מה שווה אתה יודע תורה ואין לך מעשים? כל תורה שאין אימה, אין אימה דרך ארץ, אין אימה מעשים, היא לא שווה כלום. לכן צריך אדם שיהיה לו גם מעשים. האמת, יש לי עוד הרבה מה לדבר על פרשת ניצבים, אבל לא הספקנו. בוא נגיד מילה על פרשת וילך, כדי שגם יהיה לנו קצת וילך. וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. מה זה וילך משה? זה כן ב-120, לכו אליו. זה הרב של ישראל. מה, ראיתם את הרב עובדיה, עכשיו יבוא ידפוק לכל אחד פה בדלת? הולכים, אנחנו באים לשמוע את השיעור שלו ביזד, מוצאי שבת, עליו השלום, ככה היה. באים אליו, הרוצה את הרב, יבוא אליו. מה זה וילך משה? הוא היה צריך ב-120 ללכת בין אוהל אוהל להגיד להם, אלא ידעו ישראל שיש תרי"ג מצוות. ועד עכשיו, עד פרשת וילך, משה רבנו ביאר תרי"ג מצוות. חסר 2. תעשו גם גימטריה משה רבנו כמדריה תרי"ג. יוצא לך בדיוק, מתוק. יוצא לך תרי"ג מצוות. משה ביאר עד פרשת וילך, תפרש י"א מצוות. ישראל יודעים
יש תרי"ג מצוות, ואחר כך תמות. יאסף אל עמך כאשר נאסף אהרון אחיך, יען לא קדשתם את שמי לעיני בני ישראל. עם ישראל אוהבים את הרבי, אוהבים את משה, נכון עשו לו צרות ובעיות, אבל זה הרבי שלנו, מה נעשה אם ילך מי יתפלל עלינו, מי יגיד עם מים מחנינה? מי יתפלל עלינו לפני הקדוש ברוך הוא ויגיד צלחתי כדבריך? מה נעשה? אמרו עם ישראל בוא נעשה עצה, נשאר למשה עוד שתי מצוות. וכשהוא יגמור את כל התרי"ג הוא צריך למות. בוא נברח! בוא נברח לו! כל אחד ברח, אמרו בשושו, העבירו בהודעות בין הזה, במיילים, כולם ברחו כל אחד לאוהל שלו. משה רבנו יודע, ממלא שנותיהם של הצדיקים, בין 120 שנה אנוכי היום, איזה שני מצוות הוא לא אמר להם? מצוות הקהל ומצוות אתה כתבו לכם את השירה הזאת. אלה שתי המצוות שנשארו, מצוות כתיבת ספר תורה. משה רבנו אומר, עכשיו הזמן להיפטר מן 120 שנה אנוכי היום. היום אני צריך להיפטר מהעולם. היום מלאו לי ימי בשנותיי. לכן וילך משה אל כל קהל ישראל, הלך מאוהל לאוהל ואמר, ותדע, יש עוד שתי מצוות, מצוות ויקל וכתבו לכם, הלך לאוהל השני, מצוות ויקל וכתבו לכם, וילך משה, הלך הוא בעצמו ואמר להם את כל המצוות, כי ידע שזה היום שלו, כבר הוא צריך להיפטר מהעולם, עוד מעט זורחת השמש של יהושע, ושוקעת השמש של משה רבנו, על זה אמר וילך משה. עוד תירוץ מה זה וילך משה, אדם אחרי שהוא נפטר הוא ממשיך להתעלות, המלאך הוא סטטי ונתתי לכם מהלכים בין העומדים האלה, הם לא יכולים לעלות, אבל האדם כן יכול לעלות גם אחרי שהוא נפטר. איך? השאיר בית כנסת, הנה שלמה מוסיוף עליו השלום, כמה גן עדן יש לו, הקים את בתי הכנסת פה, כל פעם קדישים הוא עולה, שיעורי תורה הוא עולה, הוא עולה, לאן הגיע כבר? לאן הגיע? משה רבנו, כל התורה זכרו תורת משה עבדי, כל התורה זה של משה רבנו. כשאנחנו לומדים תורה, בזכות מי לומדים? בזכות משה רבנו. לכן אמר וילך משה, אגב שהוא נפטר הוא כל הזמן וילך, הוא לא עומדים האלה כמו אצל המלאכים, אלא הוא הולך כל הזמן. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לדבר כבוד שמו, נזכה לראות בבניין בית המקדש ובמשיח צדקנו במהרה בימינו אמן. מי שרוצה ספרים, USB דיסקים, נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות, צריך לבחר חרבה להם תורה מצוות, שנמר אדוני חפש עם הצדקו, יגדיל תורה ויעדיר. Thank you.